הגדרת טמפרטורה בבר המים תמי 4 אג' בפעולה זו תוכלו לקבוע את טמפרטורת המים הנמזגים לפי העדפה האישית שלכם. מומלץ להגדיר את טמפרטורת המים בקלות ישירות מהאפליקציה או באמצעות כפתורי התפעול על גבי בר המים. לחצו לחיצה ארוכה על כפתור התפריט. דפדפו בלחיצות קצרות על תפריט עד שהאותיות HC יופיעו על הצג. שלוש האפשרויות הניתנות להגדרה יתחילו להבהב. כוס מים קרים, כוס מים פושרים, כוס מים חמים. בחרו באפשרות שאתם מעוניינים להגדיר. לחצו לחיצות קצרות על האפשרות שבחרתם והגדירו את דרגת הטמפרטורה הרצויה. המספר הגבוה הוא החם ביותר והנמוך הוא הקר ביותר. כדי שהבחירה שלכם תישמר, לחצו לחיצה קצרה על תפריט. זהו, עכשיו התמי 4 שלכם מכיר אתכם טוב יותר, ואתם יכולים ליהנות ממים איכותיים בדיוק כמו שאתם אוהבים.